טל אורקניאן, אני גרה בראשון לציון, עובדת במכון לקידום החירש, נשואה לבן זוג חירש ואימא ל3 ילדים. נולדתי ילדה שומעת, בגיל 1 ו3 חודשים חליתי בדלקת קרום המוח, מחלה שלא הובחנה בזמן, מאוחר מדי הגענו לבית חולים ושם גילו שהתחרשתי. התוכנית התחילה מתוך תפיסה שילדים החרשים וכבדי השמיעה נולדים ברובם למשפחות שומעות, כל הסביבה כולם כל הזמן הם מוקפים באנשים שומעים. וככה ילד גדל עם איזשהו מודל של בן אדם שומע, בלי שום זיקה, בלי שום קשר למודל החירש. ואז הוא נמצא באיזושהי נקודת פתיחה מאוד מאוד נמוכה, וזה בעצם התחושות שליוו אותי לאורך כל השנים. המודל הזה התחיל במסגרת של חוגי העשרה, כל מיני פעילויות כיפיות, אבל הרווח המשני היה זה לתת את המיומנויות והכלים לכישורי חיים טובים יותר, שהם לא מקבלים מהסביבה השומעת. לקבל את זה במקור ראשון מהאדם החירש עצמו, שהוא היה איתם באותו מקום שהם נמצאים היום, הוא היה שם והוא מכיר את כל הקשיים, התסכולים והאכזבות, והוא מתמודד איתם. השם שלי באיות הוא תמי. בשפת הסימנים, הסימן שלי הוא כזה. למה? בגלל כל הנמשים שיש לי. אנחנו פתחנו את המכון לקידום החירש לקורסים, אנשים שומעים מאוהבים בשפה, הם מגיעים, לומדים, רוכשים את השפה, אם ככלי שימושי, כי הם רוצים לדבר עם השכן שלהם, כלי שימושי כי הם רוצים מחר להיות מתורגמנים, או לחילופין, מתעניינים בזה כשפה נוספת בחיים. במכון לקידום החירש אני עובדת כמורה לשפת הסימנים. מגיעים לכאן הרבה אנשים שומעים שרוצים ללמוד את השפה ולומדים אותה במהירות. מי שמלמד, המורים הם תמיד מורים חרשים כבדי שמיעה בעצמם, כי אנחנו מאמינים שהשפה עוברת נכון יותר מי שנייטיב, דובר השפה. אני לא מלמדת את שפת הסימנים בהרבה מקומות אחרים, אבל כאן אני מלמדת כבר מספר שנים. והסיבה לכך היא שאנשים שמגיעים לכאן ללמוד את השפה עובדים מאוד קשה ומתרגלים בבית, כי זה חשוב להם. זה מה שמייחד את המכון, כי לא רק עובדים קשה, הם גם נהנים. זה כיף. 1993, מדינת ישראל, השכלה גבוהה יש, חרשים וכבדי שמיעה אינם יכולים להגיע להשכלה גבוהה, גם לא להשכלה על תיכונית. המערכות לא מונגשות, אם דרך תמלול, אם דרך מתורגמן שמתרגם לשפת סימנים את האירוע. 93 המכון נוסד במטרה במגמה לספק שירותי תמיכה, לאפשר ולהנגיש את מערכות ההשכלה הגבוהה במדינת ישראל. אז הפסיכומטרי לא היה מותאם לחרשים כמו היום. לא היה את המכון לקידום החירש שנתן את שירותי התמיכה שלו, את כל הפעילויות ההנגשה של הפסיכומטרי, לא היה שום דבר מונגש לחרשים. ברגע שמרצה שלא מכיר את העולם הזה ידע שיש סטודנט שהוא כבד שמיעה או חירש בכיתה, הוא יפעל בצורה שונה ממה שהיה פועל עד עכשיו. המכון לקידום החירש לא אמר לי מה ללמוד, אלא איך באמת ללמוד. מה ללמוד זה הייתה הבחירה שלי, איך ללמוד זה היה הסיוע שלהם, הם נתנו את הכלים. איזושהי חכה ואני המשכתי לדוג הלאה משם. למי לפנות? איך אפשר לקבל את הזכויות שלי כדי שאני אהנה במלואם? מ3 קמפוסים, אנחנו למעלה מ90 קמפוסים ברחבי הארץ שסטודנטים חרשים וכבדי שמיעה למדו שם ב-ongoing במהלך השנים. מ6 סטודנטים חרשים וכבדי שמיעה שהיו בפיילוט, קפצנו למספר של 350, מוערך 350 סטודנטים. הבנתי שהייחודיות של המכון היא לא לעשות בשביל הסטודנטים עצמם, אלא לעשות יחד איתם. זה בעצם היה החזון שלנו, שהם יהיו עצמאים ויוכלו לעשות את כל הדברים האלה בעצמם, למען עצמם. אנחנו כאן פיתחנו תוכנית של עבודה בשיתוף עם ג'וינט טבת בישראל, תנופה בתעסוקה, יחד עם ארגון נתן, להכשיר מקומות תעסוקה לטובת הסטודנטים והבוגרים שמסיימים את הלימודים וחפצים להשתלם במקומות העבודה ולא בתת תעסוקה. אנחנו נותנים לחרשים מיומנויות וכלים איך להשתלב בעולם העסקי בחוץ, ואנחנו גם מראים למעסיקים שונים בחוץ מהם הצרכים המיוחדים של האנשים החרשים. אנחנו לא מסבירים להם אנחנו מביאים את האדם החרש עצמו, שהוא זה שיעשה את ההסברות. אני עובדת במכון לקידום החירש כמנהלת מרכז ההשמה ותוכניות מיוחדות. בתוך המרכז הזה יש כל מיני קורסים למיניהם שאני מפעילה לטובת אוכלוסיית החרשים וכבדי השמיעה. אחד מהם זה קורס שפת הסימנים אמריקאי. יש לנו סדנאות להורים חרשים לילדים שומעים, יש לנו סדנאות של מצבי משבר וסדנאות למצבי אלימות.
אם שואלים אותי היום איפה הייתי נמצאת ללא עזרתו של המכון, אז זו באמת שאלה קשה. והיום, כשאני חושבת עם כל מה שאני עושה היום, זה כמו איזו שירת הברבור. פתאום מצאתי את עצמי עם כל הברבורים הלבנים, החברים שלי. אז השאלה הזאת של איפה הייתי היום ללא המכון, היא שאלה שמביאה אותי למקום שהתשובה עליה היא לא חד משמעית לכולם. מכיוון שלא כולם זכו ליהנות מהשירותים של המכון כמו שאני נהניתי לאורך כל השנים.